לקראת המשך המסע ומתן. מזכיר המדינה האמריקני החל את פגישותיו בישראל עם הנשיא הרצוג וראש הממשלה נתניהו במטרה לקדם עסקת חטופים והפסקת אש. הגיע הזמן לוודא שאף אחד לא נוקט בצעדים שעלולים לשבש את התהליך הזה, אמר בלינקן. בהמשך היום ייפגש עם בכירים נוספים. הפיגוע בתל אביב. החמאס והג'הד האיסלאמי קיבלו אחריות על פיגוע התאבדות בשכונת התקווה בתל אביב אמש, בו נהרג המחבל תושב שכם ונפצע אזרח ישראלי. בחמאס טענו כי הניסיונות יימשכו כל עוד המלחמה והחיסולים יימשכו. המשטרה העלתה כוננות בגוש דן. החזית בצפון. בשעות הבוקר שורת אזעקות נשמעו ביישובים בגליל המערבי ובגליל העליון. לפחות שלושה כטב"מים פגעו פגיעה ישירה במבנה במושב יערה. מספר בני אדם נפגעו, אחד מהם באורח קשה מאוד. שלום לכם ולכן, צהריים טובים. אנחנו עם העדכונים החשובים של היום הזה, בין הגזרות בצפון ובדרום אמש, גם גזרה נוספת, העיר תל אביב. האם טרור המטענים חוזר למרכזי הערים? אבל העיניים כמובן נשואות להמשך המסע ומתן של עסקת חטופים, שנמצא בנקודת זמן קריטית. האם אנחנו לפני פריצת דרך או קריסת המגעים שעלולה להוביל להסלמה ביטחונית? איתי באולפן נועה שפיגל, עיתון הארץ. שלום נועה. ואפרת אביבי, כתבת ערוץ כנסת. שלום לשתכן. אנחנו נפתח עם רצף הפגישות של מזכיר המדינה האמריקני בלינקן, שהגיע לישראל. הבוקר הוא נפגש עם הנשיא המדינה הרצוג. הנה דברים שאמר. This is a decisive moment. Probably the best, maybe the last opportunity to get the hostages home, to get a ceasefire, and to put everyone on a better path to enduring peace and security. I'm here as part of an intensive diplomatic effort on President Biden's instructions to try to get this agreement to the line and ultimately over the line. It is time for it to get done. טוב, אולי הזדמנות האחרונה, אומר מזכיר המדינה האמריקני בלינקן. נועה שפיגל, אין באמת סדר יום פוליטי, הסדר יום הוא קודם כל ביטחוני ואחר כך מדיני, ואנחנו רואים שמזכיר המדינה הגיע לישראל, אולי להפעיל לחץ אחרון על נתניהו, אם כי צריך תמיד גם לומר, אנחנו גם שומעים את הסירוב המתמיד של חמאס, שבעצם מסרבים לקבל את ההצעה, את הצעת המתווכות השונות. אז קודם כל צריך להכניס את זה באמת למסגרת הנכונה. יש פה מסע ומתן, ומתוקף היותו מסע ומתן, אז אנחנו רואים באמת כל הזמן, נגיד, את הסירוב של חמאס לשלוח נציגים למסע ומתן הזה, שזה איזשהו משחק בתוך המסע ומתן. האמריקאים מפעילים לחץ מאוד מאוד גדול כדי שהפעם העסקה הזאת תצא אל הפועל. אנחנו רואים כן נכונות מצד ישראל, מצד הצוותים, כן מצד צוותי המסע ומתן, המנדט שניתן להם. ושוב, כמו שאמרת, זה תלוי מאוד בנתניהו. יש לו התכנות פוליטית לדעתי להעביר את זה, בטח כרגע כשהכנסת בפגרה. אבל תמיד אנחנו שומעים נועה ברקע את סוג האימות הזה, אולי הקבוע, בין הדרג הצבאי לבין ראש הממשלה נתניהו, בין הדרג הצבאי לבין הדרג המדיני. יש איזשהו לחץ על נתניהו שאומרים לו, תתפשר עוד, ונתניהו לעומת זאת תמיד מאשים את הדרג הביטחוני בהדלפות. כן, יש פה שיח שהוא לא בריא בשום צורה, בטח לא במלחמה. יש איזו הרגשה שאתה יודע שבגלל שאנחנו נמצאים כל כך הרבה חודשים בתוך המלחמה הזאת, אנחנו בתוך שגרת מלחמה, שאנחנו חיים ומתעסקים בפוליטיקה, במקום להתעסק במה שחשוב באמת, והפוליטיקה שאני מדברת להתעסק עליה, זה לא רק ברמת החברי כנסת, אלא כן. באמת גם במאבקי כוח, במאבקי שליטה, אנחנו רואים לאורך כל הדרך, ביתר סט בחודשים האחרונים, את הסוג של מאבק בין שר הביטחון לראש הממשלה, זה הדבר הכי לא בריא שיכול לקרות למדינה הזאת, אבל זה קורה. ואנחנו רואים גישות שונות, ואנחנו רואים, כן, יש פה באמת את הגישה, גם של הדרג הצבאי, גם של שר הביטחון, שמדברת באמת על ציר פילדלפי, על זה שאפשר לחכות עם זה קצת, שקודם נחזיר את החטופים, שיש פתרונות לדבר הזה, ומצד שני, ראש הממשלה שמשתמש בקלף הזה של ציר פילדלפי כל הזמן, כמשהו שהוא לא יוותר עליו, וגם זה איזשהו משחק בדעת הקהל, אתה יודע, שהפכנו את זה למושגים. כן. אפרת, את יודעת, לפני העסקאות הקודמות, גם הראשונה שיצא לפועל וגם בדרך המסע ומתן לעסקאות נוספות שלא צלחו, תמיד שמענו את בן גביר ואת סמוטריץ' ואנשים באגף הימני ואפילו ח"כים בליכוד, נכון. מתבטאים, מאיימים, מציבים אפילו אולטימטומים. צריך לומר, הפעם הם החליטו לגזור עליהם שתיקה.
כן, אז הפעם באמת אנחנו רואים כרגע שתיקה, אבל אחרי כל האיומים יכול להיות, אתה יודע, שכבר הם העבירו את עמדתם מספיק פעמים בשביל שנתניהו יקשיב. צריך להגיד שבסופו של דבר יש לא מעט אנשים שחושבים שכחלק מהשיקולים של נתניהו, הוא לוקח בחשבון את מה שהשותפים הקואליציונים שלו אומרים, אם זה בן גביר שאמר שהוא לא יהיה בממשלה שתעביר איזושהי עסקה מופקרת, אם זה סמוטריץ' שאמר שעל כל מחבל שהשתחרר מבחינתו הוא כבר לא נמצא בממשלה הזאת. יש לנו גם את מכתב השמונה, בדיוק כפי שציינת, כנסת מהליכוד עצמם, חלקם גם קצת שרים. קצת חסר משמעות, כי אין להם באמת, הם לא באמת מחליטים, והם נכון, לא באמת יפילו אותם, הם לא יפילו את הקואליציה, נכון. וגם, בסוף אבל, אני, בסופו של דבר, אני משלט לעצמי שיש איזושהי רוח, כזו רוח של דברים שמגיעה לנתניהו, מכל אז, מיני כאלה ואחרים. אנחנו נמשיך אחר כך אפרת, באמת גם לנסות להבין מה, את המערכת הפוליטית עצמה, אם היא נערכת, איך היא נערכת, האם יש איזושהי אופציה להקדמת בחירות וכולי. ניקח איזשהו פסק זמן ונמשיך. עכשיו נאמר שלום ללייזר ברמן, הכתב המדיני של זמן ישראל. שלום. שלום. צהריים טובים. צהריים טובים. בוא תן לנו באמת את תמונת המצב כפי שאתה מבין אותה כרגע. מסע ומתן לעסקת חטופים, פסגה בדוחה, פסגה בקהיר, וכמובן הביקור של המזכיר המדינה האמריקני בלינקן בישראל. כן, יש רצון של האמריקאים להגיע להסכם, או לפחות להבין שאנחנו לקראת הסכם כבר השבוע. בוא לא נשכח שהיה חשש שעוד קיים של הסלמה רצינית באזור, מלחמה כוללת, והתחושה היא, והאמנה היא שהסכם עכשיו יכול למנוע את הסלמה הזאת שאנחנו מדברים עליה כבר כמה שבועות. יש לנו צוות מסע ומתן בקהיר, מדברים בעיקר על נושא של ציר פילדלפי ופרוזדור נצרים. כן. יש דיווחים בלבנון שישראל הסכימה לאיזו פשרה, שבה היא מוציאה בהדרגתיות חיילים לאורך זמן מהציר, ולא מסכימה להוציא את כל החיילים. זו דרישה של חמאס של צהל נסוג כבר בשלב הראשון. כן, אז זה עיקר השיחות עכשיו בקהיר, והרצון הוא, לפחות של האמריקאים, להגיע לאיזו פסקה גדולה כבר השבוע, ולהתקדם בצורה משמעותית לקראת הסכם. לייזר, כמה אתה נחשף באמת לדיווחים, לפרסומים, על מתיחות גדולה מאוד, ואפילו הלימותים בין הצבא, הדרג הצבאי, לבין ראש הממשלה, יש דם רע בין שני הצדדים האלה? איך אתה רואה את היחסים בין שני הצדדים האלה? כן, זה משהו שאנחנו מדברים עליו כבר הרבה זמן, שומעים במיוחד אתמול, שמעתי, ובטח אתה גם שמעת את ההדלפות, שרואים שהם באמת הרגיזו את ראש הממשלה. הדלפות על שיחות מתוחות, על פגישה לפני היציאה לקהיר, שבה הצוות מסע ומתן דרש עוד פשרות על נושא של ציר פילדלפי, ואמרו שבלי עוד איזה פשרות, עוד מישות, לא יהיה הסכם, ולא יודעים מתי נוכל להתקדם עוד כן. פעם לקראת שיחות להסכם. זה משהו שהוא קבוע, ורואים שראינו את צוות של ראש הממשלה מוציא איזו תגובה חריפה של אומר שיש נגד הדליפות האלה, והוא אמר שהוא עומד על העקרונות שלו, הוא ימשיך לעמוד על העקרון שצהל צריך להיות בציר פילדלפי. זה משהו שמצד אחד הוא לא בריא, מצד שני אפשר להבין, וטוב שיש עמדות שונות, במיוחד במצב כזה ש... הפתרון הוא לא כל כך ברור, משני הצדדים יש יתרונות ויש חסרונות, אז זה בסדר שיש יש מתח מסוים בדברים האלה. לייזר, אתה יודע, הציבור כאן בישראל נמצא בין ימים של מסע ומתן ואולי עסקת חטופים, לבין הערכות שאם הנושא לא יעלה יפה, אנחנו צפויים לאיזושהי הסלמה ביטחונית, כלומר, תגובה מאיראן, תגובה מחיזבאללה, שכרגע כנראה משעות את התגובות שלהן בעקבות המסע ומתן. אתה יכול לפרוס איזשהו לוח זמנים של כל המארג הזה של המגעים, המסע ומתן, כלומר, זה עניין של ימים, זה עניין של שבועות. למה אנחנו צפויים לצורך העניין בימים הקרובים?
אני לא יכול לפרוס את זה, גם אין אף אחד שיכול לפרוס את זה, כי זה תלוי בהרבה מאוד דברים. אני חושב שאיראן וחיזבאללה עוד לא החליטו מה לעשות, והם לא אוהבים לסגור אפשרויות, הם גם רוצים לאשר לעצמן אפשרויות בתגובה שלהם. כל תלוי בהתקדמות של השיחות. שמענו אתמול את ההודעה הרשמית של חמאס שדחתה את ההצעה האמריקאית משבוע שעבר. נכון. אז אנחנו לא יכולים להגיד מה יהיה בשבועות הקרובים. כן. אין מצב שחמאס יגיד שלא יהיה הסכם בכלל. הוא יקבל הסכם שעומד בדרישות שלו, שאומר שסוף מלחמה וניצחון לחמאס, הוא תמיד יהיה מוכן לעשות אוקיי, את זה. אוקיי, כן. השאלה מה ישראל תעשה אם לא יהיה הסכם בזמן הקרוב, אם יש לו עוד מטרות משמעותיות בעזה, או שהוא יתחיל להתמקד יותר בצפון, כי שם הפתרון הוא עדיין רחוק מאיתנו. כן. לייזר ברמן, הכתב המדיני של זמן ישראל, תודה רבה לך. תודה. אפרת, בוא נסגור רק פינה קצרה. דיברנו באמת על המתח הזה בין הדרג המדיני לבין ראש הממשלה, וגם לייזר בעצמו ציין שנתניהו אתמול ממש שכעס וזעם. בואו התניינו באמת את התגובה הזאת. באמת תגובה חריפה, כך הוא פרסם. ישנם מדליפים סדרתיים הפוגעים ביכולת לקדם עסקה. הם טענו במשך חודשים שהחמאס לעולם לא יסכים לוותר על סיום המלחמה כתנאי לעסקה, והציעו להיכנע לדרישות החמאס. הם טעו אז, והם טועים גם היום. גם היום ראש הממשלה עומד על כך שנשאר בציר פילדלפי כדי למנוע התחמשות מחודשת של גורמי הטרור. כך אומר נתניהו. אוקיי. אנחנו עוברים לזווית הביטחונית של הימים המתוחים האלו, בצל ניסיון הפיגוע הגדול אמש בתל אביב, ומתקפת הכתב"מים הבוקר בצפון. העיניים נשואות לכל הזירות האלו. איתנו סגן אלוף במילואים מירי אייזן, עמיתה בכירה ב-ICT, אוניברסיטת רייכמן, בחברת פורום דבורה. שלום. שלום, שלום, ואני בדרך כלל לא מתקנת, אבל הפעם הורדת אותי בדרגה, תעלה אותי חזרה לאלוף משנה, אבל חוץ מזה הכל בסדר. אז קודם כל אני מתנצל, אלוף משנה במילואים. כן. אז את יודעת מה, אפרופו תארים, במשפט אחד, מה זה פורום דבורה? פורום דבורה זה פורום של נשים, בעיקרן בדימוס, אבל גם תוך כדי, שהן בתחום המדיני-ביטחוני. מי שלא שם לב, אין כמעט נוכחות נשית, לא בנושאים הביטחוניים, לא בפורומים, כל התמונות שמראים 10 חודשים של מלחמה, קבלת ההחלטות חסרה. זה אוקיי. הפורום. טוב, אז אנחנו רוצים באמת לדבר איתך על העניינים הביטחוניים, ובואי באמת נתייחס לסוג של משוואה חדשה, הפיגוע הזה שהתרחש אתמול אמש בתל אביב, במזל גדול אגב, לא גבה קורבנות ישראלים, כי אנחנו יודעים שחומר נפץ ותיק הזה יכול גם לגרום להרבה מאוד חלילה הרוגים. חמאס וג'יהאד לקחו אחריות, אגב, הם לקחו אחריות כדי להתלבש על הסיפור הזה, או שבאמת הם החליטו להחזיר את טרור המחבלים המתאבדים לאוטובוסים ולרחובות הערים בישראל? עד כמה שאני שמתי לב, אולי גם אתה, בשבעה באוקטובר הם החזירו חזרת טרור לתוך הרחובות בישראל. כולנו זוכרים איך זה נראה בסדרות, בנתיבות ובאופקים. אז כן. לבוא ולהגיד שזה משהו חדש, לא. זה משהו ישן. יש פה סגנון אחר, אבל זה סגנון שהיה קיים תמיד אצל חמאס, תמיד אצל הג'יהאד האיסלאמי, וכרגע קשה להם יותר להוציא אותם ללפועל. צבא הגנה לישראל, שבק, כל הגורמים הביטחוניים פועלים בצורה מאוד חזקה בתוך שטחי יהודה ושומרון ולא רק, כדי למנוע כאלה. ואיך שאמרת, בסוף יש פה אירוע שאני קוראת לו פיקשוש ומזל, כי זה לא הצליח, ואני מאחלת החלמה לאזרח הישראלי שנפצע שם לא פשוט, אבל בפועל יש פה אותו סגנון, אותם דברים, הם לעד ינסו לעשות את זה גם היום וגם בעתיד. כן, אז זהו, אז השאלה באמת, את יודעת, אנחנו זוכרים את טרור האוטובוסים והמסעדות ברחובות הערים באינטיפאדה השנייה. זה כמובן טרור שהצלחנו להתגבר עליו. השאלה באמת, מה ישראל צריכה לעשות עכשיו, מעבר לכל הזירות שאנחנו ככה מושקעים בהן עד צוואר, עם הטרור הזה, שיכול להיות, אגב, טרור אפילו לא מאורגן, מספיק שמחבל נכנס עם תיק גב, עם חומרי נפץ, כדי לבצע שמות אצלנו. אז
קודם כל, מה שתיארת כרגע זה דבר מאוד מאורגן. אתה לא יודע לקום בבוקר, גם לא אני, למצוא באיזו צורה פלאית חומר נפץ, להתחבר אליו, לדעת איך לצאת, לדוגמה משטחי יהודה ושומרון, כי בכל זאת צריך לדעת איך לצאת, להתגנב לתוך מדינת ישראל. מדינת ישראל דרוכה, היא שמה לב לדברים זרים. זה לא, אוקיי, פתאום עכשיו אנשים יקומו ויוכלו לעשות את זה. יש אזורים בהם זה יותר קל, יותר קל לפעול מהבחינה הזו, בשטחי יהודה ושומרון, ובעשרה חודשים האחרונים היו המון ניסיונות פיגוע בשטחי יהודה ושומרון, וגם קצת בירושלים. אז כן, אנחנו נראה יותר כאלה ניסיונות, אבל שיהיה ברור, זה דברים מתוכננים, אוספים עליהם את המונח מלם, מודיעין למבצע, הם חושבים על מה תהיה המטרה, הם חושבים על איך הבן אדם ייראה, במה הוא יהיה לבוש כדי שהוא לא יבלוט, ומישהו צריך לארגן את החומר נפץ. חומר הנפץ זה אחד האתגרים, זה אחד הדברים שאל מול הכתבה הקודמת, שרוצים לסגור לדוגמה את ציר פילדלפי, כדי שלא יוכלו איכשהו להכניס פנימה לתוך רצועת עזה, חומרי נפץ או אמצעי חבלה. אז יש גבול הרבה יותר ארוך עם יהודה ושומרון, הגבול של בקעת הירדן, שהרבה יותר קשה לסגור אותו הרמטית, ששם גם אפשר להבריח פנימה אמצעי לחימה שונים. מירי, בוא נתקדם אולי ככה לגזרות עם ה... בעיות האסטרטגיות היותר גדולות, איראן וחיזבאללה, יש איזושהי הנחת יסוד שכל עוד המסע ומתן נמשך, איראן וחיזבאללה לא יגיבו. האם בהכרח אנחנו צריכים לצפות לתגובה של שני ארגון, מדינת טרור כמו איראן וארגון חיזבאללה, ארגון טרור כמו חיזבאללה, אם חלילה המגעים ייכשלו? חיזבאללה לדעתי בכל מקרה יעשה משהו. חיזבאללה חטף מכה שהוא צריך בשביל הצד של עצמו, של מי שהוא, כארגון טרור, כארגון לבנוני. ישראל בצורה גלויה באה ואמרה, אנחנו ישראל הרגנו את פועד שוקור. זה לא משהו שהם יכולים להעלים, על זה הם יגיבו. זה לא התגובות של השבוע, שבועיים האחרונים, הגם שהם תקפו הרבה וזה כואב בצפון, הם יעשו משהו יותר. לגבי איראן, המשטר האסלאמי באיראן, משמרות המהפכה, חמינאי בתור המנהיג, זה משהו קצת שונה. שקמנו באותו בוקר אחרי שישראל באה ואמרה, הרגנו את פואד שוקור. וקמנו בבוקר ואיראן אמרה, איסמעיל הנייה הלך לגיהנום. טוב, כן. אולי הם לא אמרו את זה ככה. אנחנו אומרים. את זה ככה. Okay. ישראל אף פעם לא לקחה על זה אחריות. זה משאיר איזשהו מרחב אחר עם המשטר באיראן. אז הם לא בדיוק אותו דבר. Having said all of that, גם בסופו של דבר, גם איראן בוודאי המשטר, אבל חיזבאללה מהיום הראשון של המלחמה, הם בתוך המלחמה, זה לא קשור לפועד שוקור, הם בתוך המלחמה, הם יכולים להגיד מפה עד לאמריקה, שזה בגלל הפלסטינים, הם שם בגלל שהם חיזבאללה, והם רוצים לא רק לחסל את ישראל, להגיע חזרה לעיר הקודש, ירושלים שאתם יושבים בה, אל קוץ, הם אומרים את זה בצורה גלויה, כשאני מלמדת, אני מכניסה את כולם לתוך האתר באנגלית של חיזבאללה, אל תעשו את זה כולכם, okay. כי באתר באנגלית, בצורה גלויה, כרגע כשאנחנו מדברים, כתוב שם, היעד שלנו, חיסולה של המדינה הציונית, הם אומרים את זה בצורה גלויה. אז יש אולי דילמה, אני לא יודע, בקרב הגורמים המדיניים, הביטחוניים, לגבי סוגיית המכת מנה, גם בחיזבאללה, ואולי באיראן, למרות ששם זה כמובן מסובך יותר, אנחנו נמצאים כבר 9 חודשים בתוך מלחמה רב זירתית, העניין הזה של מכת מנה, איך את רואה את האופציה הזאת? על זה נאמר, you're damned if you do and you're damned if you don't, וזה יותר טוב באנגלית מאשר בעברית. אתה צריך טוב, לקבל כן. החלטה מה בסוף יותר טוב לך. לעשות את מכת המנה, ואז כולם יאשימו אותך שאתה התחלת מלחמה, או לחכות להם לעשות משהו יותר גדול ולחטוף משהו לפני שאתה מחזיר חזרה. אין פה תשובה נכון ולא נכון, יש פה מגוון דעות, כולם יציגו את זה בתור נכון לא נכון, אני אומרת את זה, זה בתור דעה. אני מירי אישית, אישית, בעד מכת מנה, אבל זה אומר שאני מוכנה לרעיון הזה, שאחרי זה הם יעשו עלינו, זה אומר שיגידו שאנחנו אחראים, אבל כיוון שאני עוקבת אחרי התקשורת בעולם, ואחרי כל מה שקורה בעולם, והם ממילא חושבים שאנחנו אחראים, אני בשלב שאני אומרת מכת מנה, אבל זה מה שנקרא מירי הקטנה, כן. לאו דווקא הדעה של מערכת הביטחון. אוקיי, ממש לסיום, אני רוצה לחזור איתך מגעים לעסקת חטופים. ראש הממשלה נתניהו בעצם מקפיד לומר שתי הנקודות באמת הדרמטיות במסע ומתן הזה, זה כמובן ציר פילדלפי
ונצרים, מבחינה ביטחונית, נתניהו צודק, או שכן אפשר לוותר אפילו לכמה שבועות וחודשים על שתי הנקודות האסטרטגיות האלה ברצועת עזה כדי לשחרר חטופים, ואז נחזור להחליט מה עושים במידה וזה לא יעלה יפה. ומה שאנחנו רוצים כרגע במדינת ישראל, שזאת תהיה תשובה כן או לא. הרי זה בדיוק העניין, זה עניין של גישה. זה לא רק עניין של קביעה. ברור שיש מחיר בלעזוב אותם, וברור שיש מחיר אם לא עוזבים אותם. ועכשיו צריך לקבל את ההחלטה, אין פה תשובה של נכון, לא נכון. כשעוזבים את הצירים, יש לזה מחיר. כשלא עוזבים את הצירים, לא מקבלים חזרה את החטופים, יש לזה מחיר. עכשיו לך תשקול איזה מחיר יותר חשוב. כן, אלוף משנה, במילואים, מירי אייזן, עמיתה בכירה ב-ICT, אוניברסיטת רייכמן, וחברת פורום דבורה. תודה רבה לך על הדברים האלה. החזרתי אותך לדרגה המקורית. תודה. טוב, אנחנו חוזרים לכן, אפרת ונועה. התחלנו קצת לדבר על סדר יום פוליטי שלא באמת קיים, אבל בואו ננסה רגע להבין, אפרופו הדיווח שאני פרסמתי הבוקר, על זה שאנשים בליכוד, אפילו גם בסביבת ראש הממשלה נתניהו, מעריכים שאת כנס מושב החורף שיפתח אחרי החגים, זה בעצם המושב האחרון, יהיה איזשהו חוק לפיזור הכנסת שתביא הממשלה, הקואליציה, לא אופוזיציה כנראה, ואז מדברים על בחירות משהו בין אביב, 25 לסתיו 25, דעתכן. כן, נכון, זה קורה, קודם כל צריך, יש כמה גורמים שבאמת יכולים להיות אקסלרטורים לסיפור הזה. אז הדבר הראשון, יש לנו את חוק התקציב. חוק התקציב שבימים אלו היה צריך כבר לעבור לאישור הממשלה, משרדי הממשלה כבר היו צריכים להתעסק עם התקציב הזה, זה עדיין לא קורה. אנחנו אחר כך אולי גם נדבר על זה בהרחבה, נתניהו ושר האוצר סמוטריץ' נפגשים לפגישה שנייה בלבד בנושא הזה, בלי בכלל לערב את הגורמים המקצועיים. בלי אנשי האוצר. בדיוק, בלי אנשי האוצר, ביניהם ראש אגף תקציבים, יוגב גרדוס, שהוא השם של התפקיד שלו. כן, אנחנו נחזור אחר כך אנחנו נדבר באמת על התקציב. מה המשמעות של החשיבות שהוא יהיה נוכח בדיונים האלה. בכל אופן, יש לנו גם את הסיפור של חוק הגיוס, שאנחנו לא יודעים לאן אנחנו נלך עם זה. בסופו של דבר צריך להיות הסדר כזה או אחר. אנחנו יודעים שזה ממש חבית נפץ לקואליציה הזאת. כמו כן, יש לנו את משפט נתניהו, העדות שלו צפויה להתחיל בדצמבר, כל פרשת ההגנה צפויה להתחיל בשלב הזה, וזה עוד סיבה ללמה אולי לפזר את הכנסת ולא להישאר בתוך הממשלה. כן, נועה, אחד מהפוליטיקאים אמר לי אתמול, אל תזלזל באימות הזה ובדם הרע שקיים בין דרי לבין גביר, זה משהו שבאמת יכול להשליך גם על השלמות של הקואליציה. את חושבת שזה קודם כל, הפתיל של דרי קצת מתקצר לגבי מה שהולך שם. נזכיר שעל אף שנראה כאילו לבן גביר אין רציונל פוליטי, הרציונל הפוליטי שלו אולי היחידי אומר שכרגע הוא נמצא בתפקיד רב השפעה, שהוא לא יהיה בו יותר בעתיד אף פעם כנראה. אבל מה למה? שאולי... למה? הוא עולה בסקרים, את יודעת. כן, אני לא בטוחה שאחרי ההתנהלות שלו בכנסת האחרונה, מישהו ייקח את הסיכון להכניס אותו שוב לקואליציה. הוא מתנהל כן, לפעמים זה גם, יחיד. את יודעת, נתניהו, אם ישאלו אותו בחדרי חדרים, גם לא היה מכניס את בן גביר עכשיו, רק שאין לו ברירה, זה גם עניין של בסוף שיקולים ואילוצים. יש לו ברירה להגיד, אני לא יכול להקים ממשלה, אבל זה לא נתניהו שיהיה את המשפט הזה כמובן. אבל אני חושבת שצריך עוד משהו לקחת בחשבון, אנחנו כאמור נדבר על התקציב בהרחבה בהמשך, אבל אנחנו לא יכולים, אתה יודע, התחזית הזאת של בחירות, ככה לפירוק הקואליציה, עם מושב החורף הקרוב, היא הגיונית. אבל יש פה נתון שאנחנו עדיין לא יודעים אותו, וזה צפון הארץ. ואני חושבת שעד שאנחנו לא נראה לאיפה הסיפור הזה ולאיפה הסאגה הזאת הולכת, אנחנו לא יכולים לדעת כלום. לא אם יהיה תקציב, לא מה יהיה התקציב, לא כמה זמן הממשלה הזאת תשרוד. אם אנחנו מדברים על אירוע שבו שיחות המסע ומתן עכשיו כושלות, זה משהו שמשפיע באופן ישיר גם על מה שקורה בצפון, וחלילה אנחנו נגררים לאיזושהי מלחמה בזירה הצפונית, זה עלול לשנות את כל התמונה, ולכן כמו שכרגע זה נראה, כן, זה הגיוני, הכל יכול להשתנות. כן, צריך רק לומר שכרגע אפשר להניח שבחירות בנובמבר 26, כמו שלפחות בפומבית מדבר נתניהו, זה תסריט שלא יקרה. אגב, עוד נקודה אחת, גם צריך, לפחות מה שאני מזהה,
שנתניהו יש לו, חוזר לו הביטחון העצמי, לא רק נתניהו, אלא לאנשי הליכוד חוזר הביטחון העצמי, רואים את זה גם בסקרים, רואים את זה גם באנשים שחשבנו שיקראו תיגר על נתניהו בעקבות השבעה באוקטובר, ראו אותו סוסמת בשבועות, בחודשים האחרונים, עכשיו זה כבר, התמונה קצת מתהפכת. כן, פרט. אפשר לקחת אפילו כאנקדוטה את הסיפור של גל דיסטלת הבריאן, שאחרי שבעה באוקטובר המלאכה אחריות, אמרה את מה שאמרה, ועכשיו היא כן. חוזרת בדיוק לתפקיד, למעשים ולאמירות הקודמות שלה, זה דבר אחד. אפשר גם לראות את האנשים שיצאו מהליכוד, כמו למשל גדעון סער, שהיום איכשהו מנסה לחתור לבפנים, אז כן, 7 באוקטובר עבר מבחינתם. אנחנו תכף נחזור אליך, נועה, רוצים לצרף אלינו עכשיו את חבר הכנסת אלמוג כהן, עוצמה יהודית, שלום. צהריים טובים. צהריים טובים לכם ולכל המאזינים. אני רוצה ברשותך ככה לצרף אותך לדיון שהיה כאן באולפן, האם באמת מושב החורף יסמן את קיצה של הקואליציה הזאת, לא אגב בגלל שיש איזה, אתה יודע, בגלל שהאופוזיציה פתאום הצליחה להפיל אתכם, אלא בגלל שיש צוואר אירועים שיגרום לקואליציה הזאת להפסיק לכהן. האמת יובל שאינני עוסק בשרידות הקואליציה או הממשלה, אני משתדל לעבוד כל יום כאילו זה היום האחרון, זה מה שאני עושה, אני גם חושב שבהתאם לנסיבות, מה שאזרחי מדינת ישראל כמהים ומשווים כרגע זה ליציבות, ועל כך אני גם תמיד חותר לכמה שיותר יציבות, קרקע יציבה עליה ניתן לבנות את התהליכים שאותם אנחנו בונים בראשם ניצחון במלחמות הכל כך חשובות הללו. כן, אז אתה יודע מה, רק אני ככה אנסה לסגור איזה פינה איתך בכל זאת בתחום הפוליטי. את אומר יציבות, אבל יושב ראש המפלגה שלך, איתמר בן גביר ויושב ראש שס, אריה דרי, ראינו מה קורה ביניהם בחודשים האחרונים, זה בדיוק ההפך מיציבות. כן, אני מוכרח להודות שלא לקחתי חלק באירועים הללו של הקטטות, אני פשוט לא מתעסק בזה, כי לדעתי זה לא נכון כרגע. אתה מוזמן לשאול אותם את השאלות הללו, אני חושב שבסוף אזרחי המדינה, שוב, כמהים ומשווים לקרקע יציבה, להנהגה יציבה, החלטית, נחרצת, שתדע לספק פה את הדבר, המצרך הבסיסי ביותר, ביטחון. חבר הכנסת אלמוג, אבל אתה אמרת עכשיו שהם משווים לקרקע יציבה, אתה חושב שאתם מספקים את זה כשלטון? אני חושב שאני עושה הכל כדי לספק את זה, כן. גם חברי הממשלה? מוזמנת לשאול אותם, אני כל אחד ושיקוליו, לא, אבל, אני אבל גם לא, מבין את ראש הממשלה. חבר הכנסת כהן, אתה חלק מהקואליציה, אתם עובדים ביחד עם הממשלה, אתה נמצא בתוך לב הדברים. אז בוא תגיד, האם אתה חושב, אתה מדבר על יציבות, האם במשך 10 חודשים האחרונים הממשלה הזאת הוכיחה שהיא עובדת כמו שצריך למען אזרחי מדינת ישראל? אני מעולם לא שמעתי על מלחמה שמתנהלת בצורה יציבה, אני גם מודה לאלוהים יום-יום, באמת, שעה-שעה, אז זה שמי שנמצא על ההגה זה ראש הממשלה, ולא חלילה לפיד, או לדוגמה יאיר גולן, שרוצה לחנך מחדש את ילדי החרדים, או להביא את אבו מאזן לעזה כדי לספק לנו, תושבי הדרום, יציבות. אני לא מכיר מלחמה שהיא יציבה, מלחמה זה עסק מלוכלך, זה עסק, יש שאומרו אפילו... עשרה חודשים, עשרה חודשים. רגע, רגע, שנייה, אפרת. חברים, אני אחד, אז אחד, בבקשה. עשרה חודשים. שני חבלי ארץ, נטושים. רגע. אתה עדיין אומר תודה על נתניהו? ראשית, כן, בשביעי באוקטובר הופתענו, הייתי שמח שהדרג הצבאי לא היה מסתיר את המידע ביודעין מהדרג המדיני במהלך הלילה, כאשר בוצעו אף פעולות אופרטיביות, חלקן העברות של צוות תקילה, צמצום של זיק, פשוט לא ידכנו אף אחד. בואו נאמר את האמת, הסתירו את המידע מהדרג המדיני, אם לא היו מסתירים, תאמין לי, אני הראשון שהיה שם על גיליוטינה את כל מי שידע את מה שקורה במהלך הלילה, כשאנחנו הופתענו באותו הבוקר, אני בעצמי הופתעתי, לא ציפיתי לראות מולי. אוקיי, חבר הכנסת, כן, אלמוג, אני רוצה לשאול אותך להתקדם, לשאול אותך, כשאנחנו נמצאים בימים מאוד מאוד קריטיים, במסקת חטופים, מה דעתך ישראל צריכה באמת לעשות? ללכת לעסקה? ואולי להימנע מהסלמה ביטחונית מול שתי גזרות מאוד בעייתיות כמו איראן וחיזבאללה, או כמו שאמרה המרואיינת הקודמת שלי, אלוף משנה במילואים מירי אייזן, לתת מכת מנע לאיראן ולחיזבאללה. אני חושב שאסור לנו, ראשית בנושא עסקת החטופים, אני לא נוהג לדבר על זה בתקשורת, בוודאי שחברי אחי לנשק, אח אמיתי לנשק, אח
רני גבילי כרגע ברצועת עזה, אני רוצה שהוא יחזור הביתה, ואני חושב שזה לא נכון לדבר על זה, לצערי גם אין לי מי לדבר כרגע. חמאס, אני רוצה להזכיר, לא הגיע לשיחות. לא שלח אפילו נציג. אבל עדיין מתקיים מסע ומתן, אתה יודע, כלומר, יש מסע ומתן. בלינקן הגיע פה לארץ כדי ללחוץ על ישראל, כן להתפשר ולהתקדם לעבר עסקה. אני ברשותך לא יודע למה בלינקן הגיע ארצה, הוא תמיד רצוי וראוי ומוזמן. אני לא יודע באמת למה הוא הגיע, אני רק יודע שכאשר רוצים לעשות מסע ומתן, יש בשני צידי השולחן שני שחקנים שונים. כאן יש רק שחקן אחד, כאשר החמאס הוא ארגון טרור נאצי, אסלאמיסטי, רדיקלי, רצחני, שלא בוחל באמצעים. ואני חושב שהניסיון לדחות את הקץ במערכה בצפון הוא בעיניי שגוי. אני מעדיף להילחם עכשיו, ולא שילדיי יאכלו את פירות הבוסר ושני בנים תיקנה. אז אני מעדיף עכשיו, כי החיזבאללה כנראה לא ישנה את האידיאולוגיה שלו, הרבה יותר רצחני והרבה יותר מסוכן מהחמאס. אז מה שאתה בעצם אומר, כן לתת מכת מנה גם לאיראן וגם לחיזבאללה? אני מזמן חשבתי שכך ראוי. בנוגע לגברת שפיגל שדיברה קודם לגבי חבלי ארץ נטושים, חשוב גם להדגיש שיש עוד צעד של דרום לבנון. דרום לבנון למעשה חרבה, מעל 600 אלף פליטים, ערים שלמות, שכבר לא יוכלו לחזור אליהן, פחד, אימה, עבודה מצוינת של הצבא, צריך גם הרבה יותר, בוודאי, אבל גם יש קצת שני. עבודה מצוינת שלא עוזרת, לא לתושבי קריית שמונה המפונים, כבר 10 חודשים, לא לתושבי הקיבוצים, אפילו לא לתושבי צפת, שאינם מפונים ועדיין סופגים כל הזמן. את מבקשת ללדת בחודש התשיעי, בחודש הראשון, סליחה. זה לא קורה, בסוף זהו תהליך, לבוא ולומר. אנחנו לא בחודש הראשון, אנחנו בחודש העשירי. חבר הכנסת כהן, אני באמת שואלת אותך, ואני מבקשת שתהיה כנה איתי, האם נראה לך הגיוני שעשרה חודשים אנשים לא בבית שלהם? אני רק ברשותך רוצה לסיים, כוונתי הייתה בהיריון המקוצר, לא לפי החודשים, אלא לפי תהליך שקורה, ובסוף כן, אני מעדיף שיחזרו כשיש ביטחון, גם אם זה ייקח עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד חודש, עוד חודשיים, כן? ואני מבין את המצב שהם נמצאים, להזכירך, אני תושב אופקים, לא, לא, לא גר ברמת גן, ועם כל הערכה והכבוד שיש לי לתושבי רמת גן, ובסוף כן, לבוא ולומר שהתהליך הזה לא החל, הוא החל, אתם לא אוהבים להציג את זה בתקשורת, אבל יש צד שני שסובל, סבל, פל יתואר, ואנחנו נמשיך בכל הכוח, אני גם קורא מכאן, להעצים ולפגוע בנקודות הכואבות יותר. חבר הכנסת כהן, ממש לסיום, שרת אייל גולן וקובי פרץ, אתה תקפת היום את פרקליט המדינה אייסמן, וקראת לו, אני מצטט, פרקליט המדינה הגזען עמית אייסמן. למה גזען? מה קשור? מה ההסבר? פרץ וביטון מועמדים לדין. לונדון לא מועמד לדין. אופירה סייג לא מועמדת לדין. אני לא מוצא הסבר אחר. אם תוכל לומר לי, אז יכול להיות שאני אסכים איתך. טוב, לא, אתה יודע, יכול להיות שזה גם מקרי. צריך גם לקחת את זה בחשבון, אבל בסדר, נשאיר את השאלה הזאת פתוחה, חבר הכנסת... חבר הכנסת... נסלח לי, יובל, אתה יודע כמה שאני מכבד ומעריך אותך, אבל מקרי זה לא, בוא נאמר ככה. הבנתי. חסר רק שהוא יעיר מהקבר את זוהר ארגוב, וגם אותו הוא יעמיד לדין. חס וחלילה. חבר הכנסת אלמוג כהן, עוצמה יהודית, תודה רבה לך. תודה שהזמנתם אותי. אני בטוחה כן. שאופירה אסייג מעריכה את העובדה שהוא הפך אותה לאשכנזיה. כן, זהו, זה אופירה אסייג. טוב, אנחנו רוצים להמשיך עכשיו ולומר... תכף נעבור לחבר הכנסת מיקי לוי. טוב, אייל גולן וקובי פרץ הזכרנו, הבנתי שגם הנושא הזה גם מגיע ממש, יש דרישה להביא את הנושא הזה לדיון בוועדת חוקה, אפרת. כן, הנושא הזה מעורר המון שאלות וסערה גדולה, וחבר הכנסת אריאל קלנר פונה במכתב ליושב ראש ועדת חוקה, שמחה רוטמן, בשביל לדון בהמלצה של פרקליט המדינה עמית אייסמן, לחקור בחקירה פלילית, גם את אייל גולן וגם את קובי פרץ. אני אציין שבחינת החקירה עצמה הוא רוצה לחקור על הסתה לאלימות. לעבירה הזאת יש שתי דרישות. אחת, שבאמת תהיה קריאה ישירה לביצוע של מעשה אלימות, והשנייה, שתהיה באמת אפשרות מעשית שההתבטאות הזאת הובילה למעשים אקטיביים של אלימות. לא בטוח שזה באמת כן. עונה בגדר הדברים האלה. אגב, לשאלה של אלמוג למה אייל גולן, אני לא בטוחה שזו תשובה מספקת, אבל כן צריך להגיד שהאמירות האלה של אייל גולן הופיעו במסמך התביעה שהגישה דרום אפריקה לבית הדין בהאג. עדיין לא ידוע לי לגבי קובי פרץ, כן. אבל בסופו של דבר עדיין מדובר בהחלטה מאוד תמוהה של הפרקליט המדינה. אוקיי.
טוב, אנחנו רוצים עכשיו לצרף עלינו ולומר שלום לחבר הכנסת מיקי לוי, יש עתיד, יושב ראש ועדה לענייני ביקורת המדינה. שלום. שלום וברכה. אני רוצה לפתוח איתך דווקא בעניינים הביטחוניים. היית מפקד מחוז ירושלים, מי כמוני זוכר אותך באירועי הפיגועים הגדולים ברחובות ירושלים, יש לך ניסיון רב בזה. הפיגוע אתמול בתל אביב, או ניסיון הפיגוע צריך לומר שהסתיים בנס, איך צריך להתייחס לאירוע הזה? בכובד ראש. זה אומר שלצד השני יש אמצעים, זה אומר שהצד השני אוסף מודיעין, זה אומר שהצד השני יש לו כוונות ברורות. אנחנו, שב"כ, שירות ביטחון כללי, משטרת ישראל, צה"ל, צריכים להגביר את הלחץ, לחדד את עצמנו, חס וחלילה שנחזור לימים הנוראים ההם. היה לנו נס גדול, תקלה מבצעית של המתאבד עצמו, הפעלה לא נכונה, או ביצוע לא נכון, או מרכיבים לא נכונים של המטען, ולמזלנו הגדול הוא התפוצץ בטרם עת, ולא גרם להרוגים רבים. הייתי שם, אני זוכר מחבלים מתאבדים שמגיעים, והמטען, הצד הטכני, לא בוצע כהלכה, והם התפוצצו טרם הזמן, גם אתמול נמנע נס גדול, אבל אנחנו רואים כרגע את התמונה על המצב שלכם. אני קורא לאזרחי ישראל, אדם כזה שהולך בכביש עם טיק כזה ענק על הגב שלו, צריך להדליק את כל הנורות האדומות אצל האזרחים עצמם. ואנחנו חוזרים לימים שהמשטרה קראה לאזרחים תשומת לב והזעקת ניידת משטרה באמצעות חיוג ל-100. כן, זה משנה את כללי המשחק שהיינו רגילים אליהם, כי אנחנו זוכרים, חבר הכנסת לוי, הזכרת כמובן את היותך מפקד מחוז ירושלים, תקופת האינטיפאדה השנייה, היו הרבה מאוד פיגועי התאבדות באוטובוסים, במסעדות, ברחובות, הרי היכולות האלה קיימות. האם זה משהו חדש שהחמאס, הג'יהאד, ארגוני הטרור, מנסים להחזיר חזרה לרחובות תל אביב, או שפשוט המניעה הישראלית והארגוני הביטחון שלנו הצליחו לסכל עד היום? סיכול הוא לא חברת ביטוח. אין כאן הצלחות של 100%. אנחנו תלויים במודיעין, והמודיעין לא תמיד מצוי. מה עוד שגם שירות ביטחון כללי, גם צה"ל, גם משטרת ישראל, הידיים מלאות בעבודה, עסוקים. ולכן צריך לחדד את כל האמצעים, והנה נפתח כאן איזשהו משהו שלא חווינו אותו מזמן. הכרנו אותו, ידענו עליו, אבל אנחנו צריכים עכשיו לחדד את כל האנטנות, להרים אותם לסוף מודיעין ולהיות מוכנים לבאות, ובעיקר הציבור. הציבור נקרא לתשומת לב ולקריאה של משטרת ישראל באמצעות חיוג ל-100 כל פעם שהם חושדים. לא חשוב אם זה חיובי או שלילי. המשטרה תגיע. אני רוצה להתקדם ברשותך, חבר הכנסת מיקי לוי, ולשאול אותך, המגעים לעסקת חטופים, מזכיר המדינה האמריקני בלינקן הגיע לישראל כדי לנסות לקדם את זה. האם אתה חושב שנתניהו, כמו שאתם, חלקכם טוענים, לא רוצה להגיע לעסקה? זוהי ההזדמנות האחרונה. זו ההזדמנות, וכנראה אל בלתה. אני כבר מזמן, גם בינואר, ואני עומד אחרי הדברים שלי, אמרתי לעצור הכל, להחזיר אותם הביתה. מדינת ישראל בגדה בהם, מדינת ישראל צה"ל מספיק חזקה כדי לטפל בחמאס. מה זה לעצור? אומר ראש הממשלה נתניהו, פילדלפי ונצרים, זה קווים אדומים שאפשר לעבור עליהם, כי אחר כך נשלם על זה במחיר דמים יקר יותר. שיגיד בפה מלא, חיינו עם פילדלפי ללא שליטה בפילדלפי הרבה שנים. מערכת הביטחון אומרת, יש לנו את האמצעים לפקח, ואם לא יהיה לנו פיקוח, גם נוכל להיכנס. עכשיו, ראש הממשלה, אתה אחראי להחזיר אותם הביתה, אתה ואין ביתך. בכלל, אני לא מבין את העניין הזה שאדם אחד מחליט. יש קבינט, אם אתה רוצה להחליט, האחריות היא עליך, והאשמה היא עליך. הם שם נמקים בתוך תעלות, בתוך מנהרות חמאס נמקים. אני לא בטוח כמה מהם חיים מינואר עד עתה. אנחנו ממש נעלם גדול, אבל אתה אחראי ואתה תחזיר אותם. השאלה הביתה. אם אתה מזהה או טוען או חושב שלנתניהו יש גם מניעים זרים,
בהחלטה הזאת על שחרור החטופים שלנו? אני צריך רק לשמוע את שר הביטחון ואת אנשי מערכת הביטחון, שבאים ואומרים, ואפילו את כל הפרשנים שנמצאים בתוך המבוך הזה. נתניהו נחנק על ידי שני אנשים, והפחד אוחז בו. הם אוחזים בגרונו. בן גביר וסמוטריץ', המניעים שלו הם לא מניעים כשרים, הם מניעים פוליטיים. שמור הממשלה הזאת לא יעזור, הממשלה הזו בסוף תתפרק. אם עכשיו, אם מאוחר יותר, מוטב עכשיו תחזיר אותם הביתה, כי ההיסטוריה תשפוט אותך. מתי לדעתך הממשלה מתפרקת? חבר הכנסת לוי, מתי לדעתך... כן, בבקשה. שומע אותי? כן, אני שומע, בבקשה. מתי להערכתך הממשלה מתפרקת? אנחנו, אני, תראי, ראוי היה שלא נצא לפגרה, יש כל כך הרבה בעיות, אז הממשלה הרעה הזו מביאה את המליאה, מכנסת את המליאה לחוקים שבשגרה, במקום לדון בנושאים ברומו של עולם. מוטב היה אילו לא היינו יוצאים בכלל לחופש והיינו ממשיכים לעבוד. אבל זוהי טבעה של ממשלה שמפחדת שהכנסת תתכנס, ואז יתחילו, כל הגלגל הזה של בחירות יתחיל להתגלגל קדימה. לממשלה הזו יש כמה מאמורות. לא הכינו תקציב בשבוע שעבר, אנחנו חוטפים סתירות לחי מהעולם הכלכלי, ואנחנו עוד נראית כלפי מטה. מדינת ישראל היא המדינה השנייה על פי הבנק העולמי ביוקר המחיה, ולא בגלל המלחמה. אבל לא ענית לי על השאלה שלי, חבר הכנסת לוי, הערכה שלך. הנה אני בא. אז יש בעיות של הכלכלה, יש בעיות של הגיוס, יש בעיות של החזרת השבועים, אלה נושאים מאוד מאוד כבדים, הוא לא יוכל לתחזק את הממשלה הזאת. מוטב לו לקבל החלטה באומץ להחזיר את האזרחים, את כן. הבנים הביתה, ולהניח את זה על הממשלה שלו תתפרק. אוקיי, okay, אפרת, כן. חבר הכנסת מיקי לוי, עמדתך לגבי... חורף, אנחנו הולכים לבחירות. חורף הולכים לבחירות. רשמנו. כן. חבר הכנסת מיקי לוי, עמדתך לגבי החלטת פרקליט המדינה להמליץ על חקירה פלילית על שני זמרים, אייל גולן וקובי פרץ? אני באמת, בימים טרופים אלה, הפגיעה בציבור הישראלי, אני חושב שהיה צריך לחשוב פעמיים, זה לא דבר דחוף, להשקיע בזה מחשבה, הכל בוער מתחת רגלנו, האיכות שלנו נמצא על כף המאזניים, ראוי שההחלטות האלה היו, יודע מה, נידונות ומתקבלות מאוחר יותר, כן או לא, זה כרגע לא חשוב, אבל לא לעת הזו, זה... חבר הכנסת מיקי לוי, יושב ראש הוועדה לענייני ביקורת המדינה, יש עתיד, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, אבל אם הזכרת את הוועדה, כן. הוועדה עובדת מול מבקר המדינה, לקבל דוח ביניים ממבקר המדינה, כדי לדון בהקמת ועדת חקירה ממלכתית. כל המדינה מסכימה... רגע, יש לכם סמכות להקים ועדת חקירה ממלכתית? הנה אני אגיד. הוועדה לביקורת המדינה הקימה 4 פעמים ועדת חקירה ממלכתית. פעם אחת בנושא הבנקים, פעם אחת זה הפיצויים עבור ניצולי השואה, ועוד איזה פעמיים. Okay. כן, יש לה כן, ועדה. כן, אבל אתם צריכים הסכמה לא, של הקואליציה לסיים, בשביל לא, זה. אבל היא תלויה בדוח מבקר המדינה. שישים את זה על שולחני, אפילו דוח ביניים, ואני אדון בהקמת ועדת חקירה חבר ממלכתית. חבר הכנסת מיקי לוי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. טוב, אנחנו עוד משפט אחד על נושא, דיברנו על תקציב המדינה ועל אחת המאמורות בדרך. נתניהו כבר, כמו שהזכרת אפרת בתחילת המשדר, קיים פעמיים ישיבות, אבל עם שר אוצר סמוטריץ', לא עם אנשי האוצר. כן, אז הוא קיים גם אתמול ישיבה שנייה עם שר אוצר סמוטריץ'. הגורמים המקצועיים עדיין מודרים מהרבה החלטות כאלה ואחרות שקשורות בתקציב. כן, אנחנו יודעים שככל הנראה השערות הן שילכו לתקציב שהוא ינסו לפחות לעשות איזשהו תקציב אולי שהוא דו-שנתי, okay. בשביל לנסות לדחות את המועד של התקציב ככל הניתן, נראה. כן. אפרת אביבי ו... עדכון חדשות או שאנחנו... אנחנו נמשיך עם זה אחר כך, אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה לשתיכן. אנחנו רוצים כרגע לומר שלום לחבר הכנסת ניסים ואטורי, הליכוד, שלום. היי, שלום.
כן, אנחנו רק נאמר שהתבשרנו לצערנו שבהתקפת הכתב"מים היום בשעות הבוקר נהרג חייל באותו כתב"ם שהתפוצץ ליד היישוב יערה, אז אנחנו גם נעדכן על הדיווח העצוב הזה. אני רוצה לחזור איתך רגע לענייני עסקת... נמסור תנחומים למשפחה, תנחומים למשפחה, ולחזק את חיילי צה"ל, החלמה לפצועים בעזרת השם. כן. לפניך דיבר כאן חבר הכנסת מיקי לוי, וטען שראש הממשלה נתניהו מונע משיקולים זרים ופסולים בעסקת חטופים, כי לדבריו הוא מוחזק בצוואר על ידי בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר. מה אתה אומר על הדברים האלה? הדברים הם תלושים מן המציאות. נתניהו ידוע שתמיד הוא יעשה את מה שטוב ונכון לעם ישראל, לא תמיד הוא יעשה את מה שלפיד ומיקי לוי וחבריהם ירצו בדיוק שנפעל כך. בשביל זה אנחנו קצת שונים מהם, ואנחנו נפעל אחרת. אני סומך על נתניהו שעושה את הדברים הנכונים. השאלה, כן. עושה את כל המאמצים שיש כדי להחזיר את החטופים. אבל ניסים בטורי, אתה יודע, גם המזכיר המדינה בלינקן אמר היום, זו הזדמנות האחרונה, אמר את זה גם מיקי לוי עכשיו במשדר, זו הזדמנות האחרונה. אנחנו יודעים שמצבם של החטופים הולך ונהיה רע יותר, אנחנו לא יודעים כמובן מי מהם בחיים, מי מהם במתים, אבל התמונה היא ברורה. והשאלה, חבר הכנסת וטורי, אם לא עכשיו, מתי? כלומר, לא תהיה הזדמנות נוספת. אני חושב שכן, זו ההזדמנות להחזיר את החטופים, לפחות את חלקם. אם אנחנו לא מקבלים רשימה של חטופים חיים, אם אנחנו נדרשים לקפל את ישראל מאזור המזרח התיכון, יש דברים שלא ניתן לעבור עליהם. אני חושב שבאמת, באמת, ואני מתפלל וגם פועל לכך, נתניהו גם כן תמיד ידוע כאחד שמתחשב, קודם כל בחיי אדם, כן? חיי חיילים, חיי חטופים כמובן. אנחנו רוצים לראות אותם בבית יותר מכל דבר כרגע, הבית הזאת. אני חושב שבאמת זאת שעת כושר להחזיר אותה, וחמאס שוב פעם בורח ומסרב לכל דבר, כן? ואני חושב שישראל עשתה כברת דרך, ועדיין אנחנו מוכנים לעשות הרבה... הערכה שלך, תהיה עסקה, אנחנו בימים קריטיים, בימים הקרובים, אתה מעריך שתהיה עסקה או לא תהיה עסקה? תראה, חמאס משחק בנו כי אנחנו אלה שלחוצים להחזיר את הילדים שלנו הביתה. בצדק. חמאס כמובן הוא לא ממהר, אבל אם לא היה, נכון? ואם אני אומר עוד פעם, אם לא היה לחץ על חמאס, תאר לך כמה הוא היה חופשי להטל בנו, והוא לא ממהר, אין לו מה להיות לחוץ. כן, לסתירים שלו פה יש תנאי זהב, שאנחנו כל הזמן מנסים כמה שיותר להשוות אותם לפחות, אי אפשר להשוות אותם לתנאי החטופים שלנו. כן. ואנחנו צריכים להגיע לעסקה ולחזור ללחימה לאחר מכן. אפשר לחזור ללחימה לאחר מכן, אבל אני אומר עוד פעם, כפילדלפי אסור לפנות את פילדלפי, כי זה שוב פעם, זה גזר דין מוות לעוטף. מה שקרה בשביל אוקטובר לא יחזור שוב פעם בשום מחיר. אני רוצה לשאול אותך ממש לסיום. אם אתה באמת אומר שצריך ללכת לעסקה, ונתניהו, ראש הממשלה, באמת יצליח ללכת לעסקה, האם מבחינה פוליטית, עם הקואליציה שיש לו, והממשלה שיש לו, והמיני מורדים בליכוד, הוא יכול להעביר עסקה כזאת? אני לא חושב שיש מורדים בליכוד, זה אחד. אני חושב שהיום הדבר הכי נכון לעשות, שכל העולם לוחץ על נתניהו, כולל אפילו מהליכוד, כולל מבחוץ, הדבר הכי נכון לעשות זה לחזק אותו קודם כל בשליחות שלו למען עם ישראל. הוא יכול להחזיר את החטופים ולשמור גם על הממשלה, אם זה מה שמדאיג את מיקי לוי. אנחנו נצליח לעשות את זה ולהמשיך להילחם. יש דברים שלא נוותר עליהם. אנחנו לא נסכים okay. להקמת חמאס מחדש. כן, זה כבר אמרת. וחידוש היכולות הצבאיות שלו. חבר הכנסת ניסים בטורי הליכוד, תודה רבה לך. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לחברות הפאנל שלנו, דוקטור אלינה ברדצ'יאלוב, שלום לך, ישראל ביתנו. שלום. ושלום גם לאורלי רפופורט, שלום לך, שלום אשתכן. אני רוצה להתחיל איתכן באמת עם הנושא שאיתו סיימתי עם ניסים וטורי, פוליטית, האם ראש הממשלה יכול להעביר עסקה כזאת בממשלה שלו, במפלגה שלו, בקואליציה שלו, אלינה? תשמע, איך שאני מכירה את נתניהו, אם הוא באמת רוצה משהו, הוא כן יכול לעשות את זה. בסיטואציה, כאשר הוא נותן איתותים לכאן ולשם, אז גם חברי הממשלה נותנים איתותים לכאן ולשם. ברור שכולם מנסים לגף אותו מימין, וברור שכולם מנסים לעשות פוזות, אבל בסופו של דבר, אני מכירה את נתניהו לא מאתמול ולא משלשום, גם עבדתי איתו.
ואני יודעת בדיוק אם הוא ירצה. הוא רוצה עסקה אבל, לדעתך? את זה אני לא יודעת. אוקיי. אני לא יודעת, כי הוא כל הזמן עושה סימנים שהוא כן רוצה, ובסופו של דבר יש עדכונים מכם, שהוא פחות רוצה ונותן כל מיני דברים נוספים, ומצמצם את המנדט וכו וכו. אורלי? אני חושבת שרוצה עסקה, אבל תלוי בתנאים. אנחנו מדברים על עסקה הרבה ככותרת כזאת, מה יש בעסקה? אם אנחנו רוצים או לא רוצים את העסקה, זה מאוד תלוי. לא, אני אגיד לך, אני אגיד לך, מה יש בעסקה? דבר אחד, החזרת החטופים. כל המחיר, המחיר, כמו שחרור אסירים ופילדלפי, הציבור אומר עצמו, זה פחות חשוב כרגע. אז יש לי שאלה אליך. אלה דברים אולי שאפשר יהיה לתקן אותם או לא אחר כך. שחרור כמה חטופים? אנחנו לא יודעים. שחרור מתים או חיים? מתי? ואם אנחנו נשחרר בהתחלה חלק, אני מניח שמדובר לפחות בהתחלה על שחרור של חטופים חיים. אז אני אומרת, אלו פרטים זו הנחת היסוד. זו הנחת היסוד, אבל הם פרטים שהם נעלמים מעינינו בסופו של דבר, ובגלל זה התייחסות שלנו לעסקה היא קצת בעייתית. אבל מבחינה פוליטית, אם תהיה עסקה שנתניהו ירצה לתמוך בה, תהיה לו תמיכה מבחוץ. הוא לא צריך רק את הקואליציה. אני בספק, אני לא רואה סיטואציה, נניח שיש עסקה שלא מקובלת על בן גביר, שהוא יצביע בעד בגלל שהוא הולך אחרי נתניהו. אבל שמענו גם את בן גביר ואת סמוטריץ', כלומר, יש את התנועת מלקחיים הזאת על נתניהו מתוך הקואליציה נכון, שלו. נכון, נכון. ואז יהיה מי שיתמוך מבחוץ. אתה חושב שגנץ ולפיד וליברמן לא יתמכו בעסקה שתראה להם הגיונית? איך את רואה את זה, אלינה? כלומר, לא צריך לפחד יותר מדי מהאיומים האלה של בן גביר. ליברמן בזמנו אמר שכל עסקה על ידי אנשי מקצוע היא מקובלת עליו. כן. אבל אני רוצה להזכיר לך, בזמנו, כשעבדתי עם נתניהו ב-2011, הוא דיבר על זה שהעסקה של החזרת גלעד שליט היא מאוד בעייתית. הוא דיבר על זה כמה וכמה חודשים, ובסוף שחרר. ונתן... אלף ומשהו חטוף. 1027 אסירים. כן, עשרים, נתן. כולל הציבור. כל הממשלה התיישרה, וכולם התיישרו, וכולם היו שמחים ומאושרים. אני רק מזכירה לך את העובדה הזאת. כן. אורלי, יש סוג של... ראיתי כבר פעמיים פרסמו ח"כים, 7 ח"כים, 8 ח"כים, בדרך כלל מהשורות האחוריות יותר בליכוד, מכתבים שזה הקו אדום, אם נתניהו יעשה ככה, הם לא יתמכו בקואליציה וכולי. צריך להתרגש מזה, או זה סוג של קמפיין של ח"כים ככה ש... מבחינת ה... התוצאה לדעתי היא אותה תוצאה, אבל אני חושבת שייתכן מאוד שחברי כנסת שנמצאים היום בליכוד בבחירות הבאות יהיו במפלגות אחרות. זה משהו שיכול לקרות לדעתי, אתה אומר זה האחורה של האחורה, זה לא בהכרח האחורה של האחורה. אם תשאל את התקשורת ותסתכל בתקשורת כמה זמן מסך האחורה של האחורה הזה מקבל, הוא הרבה יותר גבוה מזמן המסך של מי שמקדימה מקדימה. כן, אוקיי. אני רק רוצה לציין שקו אדום זה מאוד, זה קו מאוד מעניין. כי אני חשבתי... הוא גמיש. כן, כן, קודם כל הוא גמיש, וחשבתי שקו אדום זה שאנשים לצערי בצפון כבר 10 חודשים לא יכולים לחזור הביתה. מבחינתי זה היה אמור להיות הקו האדום, אבל זה לא הקו האדום. כן. אני רוצה להראות לכם את הזמר אייל גולן, אבל לא שר, דווקא מדבר, הנה. מה שהם עשו זה למחוק את עזה לגמרי, לא להשאיר שם בן אדם אחד, זה פשוט חיות אדם, אנשים שבאו לרצוח נשים וילדים ותינוקות, זה פשוט לא יאומן, אני יושב בבית ובוכה כבר 4 ימים. והאנשים האלה שפה, האיש הגיבור הזה, האיש הגיבור הזה שנלחם פה יום אחרי יום ולילה אחרי לילה, אם אני לא אבוא ואתן אותם מעט שאני יכול כדי לחזק אותו, אז אני לא צריך להיות במדינה הזאת. טוב, צריך לומר, סוג של אייטם די הזוי, אני חייב לומר שאנחנו מתעסקים איתו, כי פרקליט המדינה עמית אייסמן שוקל לפתוח בחקירה נגד אייל גולן ונגד קובי פרץ, זמר נוסף, באשמת הסתה לרצח עם וכולי, בעקבות הטענה הזאת שעזה צריכה להימחק. אני רוצה להתייחס ולהגיד שזה לא האייטם שהזוי, זה פרקליט המדינה עמית אייסמן שרוצה להעמיד אותם לדין, זה הזוי. השאלה, האייטם הפך לאייטם בגלל מעשה הזוי. זהו, השאלה... כל המדינה אמרה למחוק את עזה, אין בן אדם שלא יתבטא בצורה כזו. אני יכולה להגיד לך, גם מימין, גם משמאל, גם בתפקידים ציבוריים, גם אנשים פרטיים, אין בן אדם שבשבעה חודשים האחרונים האלה, לא אמר צריך למחוק את עזה. לא אמר בשלב מסוים, בצורה זו או אחרת, צריך למחוק את עזה. מאיפה הוא החליט להיטפל דווקא אליהם? יש לי כמה ניחושים, הם לא מאוד פוליטיקלי קורקט. לא, היה פה חבר הכנסת אלמוג כהן, אמר פרקליט המדינה גזען. אני כמובן... מסכימה איתו. מסכימה איתו. אני לא רואה שום הסבר אחר. אתה רואה הסבר הגיוני אחר? קובי פרץ, אייל גולן, למה זה לא נאמר על ידי, סליחה שאני אומרת, אשכנזים? כן. זה לא נאמר, אז זה נאמר.
אלינה? אז למה דווקא הם? תשמע, אני לא יודעת למה פרקליט המדינה התחיל דווקא עם שני אלה. אני חייבת לציין שאין לי מושג מה עבר לו בראש, הוא גם לדעתי לא הסביר את זה בפומבי. אבל תשמע, אם צריך לחקור את שני אלה, אני מסכימה פה עם אמיתי שצריך כנראה לחקור, לעבור על כל כלי תקשורת, לעשות בדיקה של כל תמונה ותמונה, וכל voice over ו-voice over, ולבדוק גם שם. שוב, אני לא אומרת שהמשפט הזה הוא נכון. אוקיי? אני מודה ומתוודה, אף פעם לא אמרתי למחוק את עזה, ואני לא שמעתי את חבריי אומרים למחוק את עזה. אורלי אומרת שכן אמרה את זה. שוב, אני לא אמרתי את זה. זה סנטימנט ציבורי, גם אם זה לא נאמר בצורה הזאת. תגיד, כשאמרנו, אנחנו רוצים להקים את נובה, עיר נובה, שתחלוש על כל רצועת עזה, מה זה אומר? מה המשמעות מאחורי זה? מילים אחרות, לא אותה משמעות. המטרה הזו, המשמעות הייתה לפנות את עזה ולהקים שם ישראל. כן. לא, אני חייבת לציין. אגב, יכול להיות שהשיקול המשפטי הבינלאומי שאנחנו מזלזלים בו, אבל הוא שיקול חשוב במאבק הבינלאומי של ישראל בעולם, הוא השיקול שהניע את אייסמן לבוא ולהגיד לעולם ולבית הדין הבינלאומי בהאג וכו' וכו'. תראו, אנחנו מטפלים גם באמירות הקשות האלה לשיטתו. לדעתי לפני כן היה צריך לטפל, מדינת ישראל לפחות הייתה צריכה לטפל במחבלי נוח'בה. אני לא מצליחה להבין, אנחנו 10 חודשים אחרי האירוע הטראומטי. לא, זה בסדר, אין לי ויכוח איתכן, אני רק שואל, יכול להיות שהשיקולים של, אנחנו קוראים לו הזוי, ואורלי מרחיקת לכת ואומרת מניעים גזענים, אבל השאלה בסוף הוא שפרקליט המדינה שיושב על הכיסא שלו, מבין גם את השיקולים הבינלאומיים, את המאבק שישראל, אגב, להגן על נתניהו מפני העמדה לדין. יכול להיות שזה השיקול שלו? הכל מובן, יכול להיות שזה השיקול שלו, אמרתי, אין לי מושג מה השיקול שלו, אבל אם עושים את א', צריכים לעשות גם את ב'. ואני חושבת שאם חוקרים אמירות כאלה ואחרות, אז קודם כל צריך לטפל באמת בחיות אדם האלה. ואם כבר עושים את זה, אז היה אפשר גם לחקור אמירות כאלה ואחרות, הזויות ככל שיהיו. טוב, בוא נסיים עם הנושא האחרון שלנו, הוועידה בשיקגו, הוועידה של המפלגה הדמוקרטית, שהולכת בעצם לאשרר את המועמדות של קמלה האריס, ואנחנו רואים באמת דיכוטומיה מדהימה בין הרפובליקנים הדמוקרטיים, גם כמובן גם ביחס לישראל. אורלי, את רואה פה איזה סוג של מהפך? הרי טראמפ, במילים בוטות ומזלזלות, כל כך זלזל בקמלה האריס, הוא אמר, הלוואי וביידן יפרוש, כי את קמלה האריס אני מנצח, אוכל בלי מלך ופלפל, משהו כזה, אני עושה איזושהי פרפרזה. מה, הוא צריך לראות לאן זה יתפתח. אני חושבת אבל שהכיוון שקמלה האריס לקחה, בעיניי, הוא קצת בעייתי, כי הוא נוטה יותר לפרוגרס. זאת אומרת, סגן הנשיא אותו היא בחרה. סופו של דבר, גם בארצות הברית יש קולות ש... היה להם יותר אגב, קל. אגב, אולי ככה יכולה לנצח, והיא מסתכלת כמובן גם על האינטרס שלה. הרי ישראל היא לא האינטרס הראשון שלה. בוודאי שהיא מסתכלת על האינטרס שלה. והיא רוצה לאחד חזרה את המחנה, את המחנה שהתרחק מביידן בגלל התמיכה שלו בישראל, כמה שזה נשמע לא בסדר מבחינתנו. תשמע, היא מקרבת אנשים מסוימים, שהם כביכול לכאורה סוג של קהל שבוי שלה, בעוד שהיא מרחיקה אנשים אחרים, שהם נניח היהודים, או תומכי היהודים, לא אגיד ציוניים, אבל אפילו עדי יהוה וכל החבר'ה האלה שם. בעלה יהודית. זה לא אומר כלום. יש הרבה דוגמאות של קרבת משפחה יהודית, יותר מרשים אותי הבת של טראמפ וקושניר לצורך העניין. אבל אלינה, היא מרחיקה בסופו של דבר אנשים שיכולים גם להצביע לרפובליקנים, בעוד שהיא מקרבת את האחוז שגם ככה יצביע לה. טוב, את יודעת שעכשיו בישראל סופרים את הדגלים, כמה הדגלי ישראל היו בוועידה הרפובליקנית, וגם הדגלים פלסטינים היו בשיקגו, אבל צריך גם לומר ביושר, שהרבה מאוד מדגלים הפלסטינים דווקא באים נגד קמלה האריס, או נגד המפלגה הדמוקרטית. אני חייבת לציין שמעצמת מדינת ישראל לא בדיוק משפיעה על בחירות בארצות הברית. לגמרי. ואין אנחנו כמובן חושבים שהעולם העולם תמיד מסתובב סביבנו, אבל זה לא בדיוק נכון. ולספור דגלים שם אין טעם. כמישהי שעושה כמעט 15 שנה סקרים, אני יכולה להגיד שאם קמלה האריס החליטה לקחת קו מסוים, אז כנראה הקו הזה נבדק בסקרים, והיא כנראה
חושבת שהיא יכולה איתו לנצח. העניין הוא מבחינתנו, ככל שהיא הולכת רחוק מדי והופכת ליותר ויותר קיצונית, אז באמירות שלה או משהו כזה, אז סביר להניח שגם אם היא מנצחת, היא לא תוכל לסגת אחורה. שוב, אין לי פה העדפה לא טראמפ ולא קמלה האריס, אבל אני מצטטת פה את עמיתך שאמר, בעימות מול ביידן, טראמפ הצליח יותר מדי. כן, ממש במשפט אחד לסיום, כי אנחנו כן, במשפט אחד אנחנו אומרים, אולי אנחנו ישראל לא מה שבדיוק משפיע על הבחירות בארצות הברית, אבל אם ללכת אחורה לניצחון של טראמפ, הפערים לא היו גדולים. אוקיי. הפערים לא היו גדולים, ובכל זאת הוא ניצח, גם אם לא לטובתו. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים עלינו, ישראל כמשהו זוטר קטנטן. כן, יש לזה השפעה, יכול להיות. אורלי ואלינה, תודה רבה לשתיכן, ולהתראות. טוב, אנחנו רק נסיים, נאמר לכם שהיום זה ט"ו באב. בימים כתיקונם היינו כבר בטח חוגגים ומציינים את היום הזה ככה בצורה יותר מרגשת ושמחה, פחות השנה. מה שכן, הכנסת ציינה את, או מציינת את היום הזה באמצעות איזשהו סרטון שהעלתה ברשתות החברתיות על שני עובדים כאן בכנסת שהכירו במשכן, ומכאן גם נולד סיפור אהבה. ניפרד עם הסרטון הזה, הנה. אבל אתה לא זוכר את זה שדרכת עליי בהר הרצל. אני סיפרת לי את זה לפני שבוע. זה היה בשידור חי. זה לא היה בשידור חי. התבלבלתי בצעדים בשידור חי. כל מדינת ישראל, ואני צריכה להתבלבל בצעדים שאני מתאמנת עליהם חודשים בגלל שאתה דורך לי על הנעל. אז כן. והוא לא זוכר, הוא המשך רגיל. כן, אבל אותו תחום, אבל אף פעם לא היינו באותה מחלקה. 21 שנה. נראה לי אולי... אנחנו בקושי מתראים בעבודה. ממלכתי, מכבד. גאווה. גאווה.